קאוצ'ינג בעולם החרדי לפני 15 שנה, 20 שנה, לא ממש הייתי מאמין, אבל כנראה זה גם מצרך מתבקש היום בחינוך. איך עובדים על זה, במיוחד אצל החרדים, העניין של הקאוצ'ינג והדיבור מול הילדים שלנו? שאלת השאלה מאוד יסודית ויפה. באמת אכן הקאוצ'ינג בכלל בציבור החרדי זה ממש די חדש, זה נמצא בעולם הרבה הרבה שנים, אבל בציבור החרדי המושג הזה נכנס בשנים האחרונות הרבה יותר. אם אני יכול להגיד לך איפה זה נכנס מבחינת הורים וילדים, הרבה מההורים היום מוצפים ביום יום ויש להם הרבה הרבה עול, ולא, וזה קורה שאין להם הרבה זמן להיות עם הילדים ולפתח איתם שיחות ולהיות ברוגע עם הילדים, לדבר איתם בנחת, ואנחנו מוצאים הרבה פגיעות שהילדים לא מפתחים קשר טוב עם ההורים עם השנים. אם אני יכול להגיד מבחינת אימון, הרבה פעמים מגיעים אליי הורים עם ילדים וכבר בגיל יותר מבוגר, והקשר ביניהם זה קשר שמאוד מאוד קשה לשחזר. כי עם השנים ההורים פשוט לא ידעו איך בדיוק לדבר עם הילד, והקשר ביניהם נהיה סוג של נתק. ולחזיר את זה. כן, בדרך כלל אתה יודע, מחנכים את הילדים שלנו בעולם החרדי, התורני, הדתי, כבד את אביך ואת אמך, שזו מצווה מאוד חשובה, למען הריחון ימיך על פני האדמה, ולכאורה אתה מצפה שבאמת הדברים יתנהלו כפי שמחנכים אותם. נכון. לא, זה לא שהילדים כמובן יש להם כבוד, יש פה כיבוד אביהם, אבל הרבה פעמים הקשר מבחינת שילד יבוא וידבר עם ההורה ויהיה פתוח עם דברים שקורים לו בחיים, זה לא קורה לצערנו, ואני הרבה פעמים אני בא בטענה קצת על ההורים, למה חיכיתם כל כך הרבה זמן לחדש את הקשר עם הילד? לפעמים זה יכול כמה שנים, 3-4 שנים, שאתה יודע, הילד בא הביתה, ההורה אומר שלום, שלום, מה נשמע, איך היה בישיבה, איך היה בסמינר, והילד אומר, בסדר, אז ההורה אומר, בסדר גמור. ההורים צריכים להבין שהם צריכים לנסות לפתח יותר קשר. ומה זה אומר? ההורים צריכים זמן איכות עם הילדים. וזמן איכות זה אומר, אם ילד בא הביתה ואומר, וההורה רואה את הילד, קודם כל הילד נכנס הביתה, ההורה בא ואומר, שלום, מה נשמע? איך היה היום בתלמוד תורה, בבית ספר, מה שזה, ונותן את היחס הזה, התחושה הזאת, וואו, אני שמח שבאת הביתה. ואומר לילד, איך היה בבית ספר היום? עכשיו, אם הילד אומר, היה לי קשה, לא היה קל, אבל אני לא רוצה לדבר על זה. אז מתפקיד הרבה פעמים מה שקורה היום, ההורים מה הם אומרים? בסדר, טוב, אנחנו נדבר אחרי זה. אבל לא. צריכים גם ישר להתחיל לדבר עם הילד, אבל לא לבוא בתקיפה. זאת אומרת, אתה לא רוצה לנסות להוציא ממנו את המידע בכוח. אני הרבה פעמים ממליץ להורים מה לעשות, קח את הילד, צא להליכה, 15 דקות, תרגיע אותו. דבר איתו לאט לאט, תכנס לשיחה, ואז תתחיל לדבר איתו מה היה, מה קרה שם. הרביצו לך, לא היו נחמדים עליך, מישהו צחק עליך, ולאט לאט תיכנס לשיחה. הרבה פעמים, כהורים, כהיום, אין לנו את הזמן הזה כל כך להשקיע, ובאמת לתת את היחס הזה, שהילדים שלנו כהיום צריכים את זה מאוד מאוד מאוד. הם צריכים את החום, את האהבה. ובפרט אני אומר עוד, יש עוד דבר שקורה בדורנו, הרבה פעמים מה שקורה עם הילדים שהם באים, האבא או האמא שמתחיל לדבר עם הילד, והילד מספר להם משהו שקרה או שהוא חווה בבית ספר, בתלמוד תורה, וההורה בא בסוג של תקיפה ואומר לו, אתה לא היית בסדר, או אני לא מאמין שהמורה או המלמד עשה דבר כזה, והוא לא עם הילד, אז הנתק הזה הוא באמת אחד הדברים שקורה שם, כי הילד הוא רוצה שאבא, אמא יהיו איתו ב-100%. כשילד בא ומספר לאבא ואמא משהו, אז
הילד רוצה שהאבא ואמא יאמינו לו, שאבא ואמא יהיו איתו, שירגישו אותו את הצער שיש לו. אנחנו כהורים, אנחנו צריכים מאוד מאוד לזהר מהדבר הזה, שהילד בא ומדבר איתנו, מספר לנו משהו, כמה שיותר להאמין לו ולהיות איתו ולהראות לו שאתה בצד שלו, ולא לבוא אליו בתקיפה. כן. אתה עושה את זה אצלך עם הילדים שלך באופן אישי? אני עושה את זה עם הילדים שלי, כן. מה למשל? תן לנו ככה דוגמה. קורה שהילד שלי חוזר מהתלמוד תורה, והוא נכנס הביתה ואומר, רביצו לי, עשו לי, אני אף פעם לא אגיד לו, אתה לא היית בסדר. מה אתה עשית לילד השני? ישר אני אגיד לו, אני איתך, מה קרה? תספר לי, יש מושג כזה באימון שנקרא אפרת. ואפרת זה ראשי תיבות, אירוע, פרשנות, רגש ותגובה. ומה הכוונה? שקודם כל אתה מבקש ממנו לספר לך על האירוע שהיה. מה היה שם? אחרי זה פרשנות זה איך אתה מפרש, איך הילד מפרש את האירוע שהיה שם. אז יש ילד שמפרש אירוע, שנגיד אם המורה צעק עליו, אז מצד המורה יכול להיות שהוא לא היה בסדר בכיתה, אבל יכול להיות שהילד ניסה לשאול איזה שאלה, והמורה חשב שהוא בא להפריע בכיתה, ואז הוא צעק עליו, אז מבחינת הילד, מה הוא חושב? שאני באתי לשאול שאלה מטוב ליבי ולהיות חלק מהכיתה, אבל הרבי צעק עליי, אז אני אף פעם לא אשאל שאלות. אז הוא פירש את הפרשנות של האירוע בדבר שונה לחלוטין, אבל יש פה שני סיפורים. ויש פה את הקטע של הרגש, איך הילד הרגיש שהאירוע הזה קרה, מה הרגש עבר, זאת אומרת, הרגיש עצוב, הרגיש שמח, הרגיש חוסר אונים, הרגיש פגוע. ויש את העניין הזה של התגובה, איך הילד הגיב לאותו אירוע. הוא יכול להגיב... אז אני רואה שזה משהו שבאמת רץ בכל המגזרים, הנושא הזה של אפרת, והמיזם הזה שרצים בו עם כל הגורמים שעוסקים באמת בנושא של קאוצ'ינג, אבל משהו ייחודי לעולם החרדי, אתה אומר, יותר הקשבה, יותר פנימה. כן, אני אומר, אני רואה את זה הרבה הרבה מאוד, שהילדים רוצים כמה שיותר להרגיש שההורים מקשיבים למה שאומרים, ואנחנו כהורים, אנחנו צריכים כמה שיותר באמת להיות ביחד עם הורים, ואני אומר, חד וחד, זמן איכות, פעם בשבוע, קח את הילד שלך לפיצה, לאכול איזה שווארמה, פשוט לצאת החוצה, לגינה, אפילו אם זה ילד מבוגר, פשוט להיות איתו, לתת לו את היחס הזה, שאני איתך, אני סוגר את הטלפונים, לא מעניין אותי, לא עבודה, לא שום דבר, אתה הדבר הכי יקר עכשיו בחיים שלי. תגיד, זה מה קורה כשהורים יודעים שהילד שהם לא ממש הולך בדרך שלהם? הם יודעים את זה, והם יודעים גם שהוא משקר אותם, שהוא משחק משחק. איך הם אמורים להתייחס לנושא הזה? יפה, שאלה מאוד יפה. אני אומר, כהורים, אנחנו לא יכולים לבוא ופשוט לשים את הילד בתוך פינה ולהגיד לו, את שמע, אני יודע שעשית דבר כזה, או אני יודע דבר כזה עליך, ופשוט ברגע שזה קורה, הילד נחסם, והוא ירגיש שמתקיפים אותו. מצד ההורה, הוא צריך לבוא בצד ההפוכה. לשאול אותו מה קורה, האם היה איזה משהו, האם אתה בסדר. אם הילד בכל אופן לא מספר, אז הרבה פעמים הכי טוב באמת גורם שלישי, מישהו חיצוני, זה יכול להיות מאמן, זה יכול להיות מטפל, מישהו חיצוני שיבוא ויעזור בדבר הזה שהילד מתמודד איתו. אבל כהורה, לא לבוא ולהתקיף את הילד. כי ברגע שזה קורה, קורה שם נתק. והילד מרגיש מותקף, והוא מרגיש שההורה לא בא לקראתו ולא אכפת לו, על ההרגש שלו. כן, זה פשוט המתאר בעיה שהיא באמת בעיה שמשקפת את כל המגזרים, אני שואל, ייחודי לעולם החרדי, בתוך תלמוד התורה, בתוך הלחץ של הלימודים, של אהבת השם, של יראת השם, של מחויבות, של מצוות, של קבלת עול, של קבלת עול. מי שבאמת נמצא מצוי בקבלת עול, יש לו, אני חושב, כאן ברור פנימי עמוק יותר. כן. אז איך שם מגיעים לנקודה? של דיאלוג, של שיחה, של אמון? כן, אז הדרך הכי טובה באמת, זה מתוך העולם החרדי, פשוט לשבת עם אותו ילד שהוא עובר עליו הקושי הספציפי שעובר עליו, ואפשר לשבת וללמוד איתו את הדברים האלו.
ואפשר לשבת ולהסביר לו מבחינת תורני לימוד, איך לעבור את זה ואיך לחוות את זה ממקום תורני יותר. וכמובן גם אם זה משהו שההורה יודע ויכול להעביר את זה לאחד הגורמים בתוך הבית ספר, הרבה, המנהל, שיכולים להעביר את זה לכיתה בצורה יסודית. ולגעת בנקודות האלו זה דבר מאוד יפה, זה דבר מאוד טוב. משה לנסון, קאוצ'ינג בעולם החרדי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ערב טוב.